המיליון דולר זה הדבר שעשה את מה שנקרא לשבור את הקרח. אנשים לא קולטים את הפוטנציאל, את הנקודה העממית, את השלגר שיש פה במיליון דולר הזה. אני אספר לך סיפור. פעם אחת, לפני הרבה שנים, הלכתי ברחוב, והלכו אחריי חבורה של פרחים כאלה, אתה יודע, התחילו להסתלבט עליי, יעני דתי. אז הם אומרים לי, נו, מתי יבוא המשיח? ואז אני מיד אמרתי להם שאני אקבל מיליון דולר. החבר'ה האלה היו מבסוטים מהתשובה, אין לך מושג, הם כמעט הרימו אותי על הכתפיים. זאת אומרת, הם הזדהו איתי, הם הזדהו עם המסר. תראה, יש אמת שמלובשת בהרבה לבושים. משיח בן דוד זה אמת עם הרבה לבושים. לעומת זה משיח בן יוסף זה האמת במערומיה. האמת בפשטות הכי פשוטה שלה. כתוב כי תראה ערום וכיסיתו. צריך כלים, צריך לבושים, אבל גם צריך לקלוט את הנקודה של האמת במערומיה. מה זה האמת במערומיה? על איזה גאולה אתה מדבר? כאילו, על איזה גאולה אתה מדבר? מה, יש לך גאולה יותר מלקבל מיליון דולר? זה הכל. פשוט מאוד. יש לך משהו יותר פשוט, גאולה. עכשיו, צריך להבין את הפוזה הזאת של החמור הזה. חמור מנחוס, שהוא בחינת בזויה חוכמת המסכן, שאף אחד לא שם לב אליו. יום אחד צדיק הדור נותן לו 2 מיליון דולר כהסכמה. כן? צריך להבין את הפוזה הזאת. והרכיבו על הסוס, שמים את החמור, דווקא את הקטן שמים על הגדול, דווקא את הרשע, אתה חוזר בתשובה, אתה סתם אחד מהחבר'ה, כולו נגן חתונות, שמים אותו על הסוס, על הצדיק. והרכיבו על הסוס, ככה יעשה לאיש אשר המלך. יש פה פוזה של פורים, יש פה פוזה של לעודד את הקטנים. אנחנו רוצים לעודד את הקטנים בגאולה. גם קטן יכול, לא צריך להיות צדיק בשביל להביא את המשיח, לא צריך להיות הרבי מלובביץ' בשביל להביא את המשיח. המסר פה שהקטן יכול, והקטן הזה בא הגדול ופורס לו שטיח אדום, שטיח אדום בגימטריה 2 מיליון דולר. דווקא לאותו חמור בא אותו צדיק ופורס לו שטיח אדום, והחמור עולה על הסוס, והוא מחייך והוא מבסוט, ועם ישראל יאהב את אותו חמור, ויזדהה עם אותו חיוך של החמור, עם אותה הרגשה של להיות מבסוט, עם אותה בחינה של גאולה, שזה כולו מיליון דולר. עכשיו אנחנו יכולים לעשות מוזיקה. זהו, זה, הנקודה הזאת, זה הנקודה של המיליון דולר. וכמובן, בלי אותם 2 מיליון שנקבל, בלי סוס, אין שום דבר. אין כלום פה. זה שאני אגיד לאנשים שכמה טוב אם יהיה לי סוס, זה לא מספיק. צריך שיהיה את הסוס. ואז אנשים באמת יגידו, וואלה, הוא עשה את זה. הוא מדבר, הוא מנפח לנו את הראש כבר 25 שנה על המיליון דולר שלו, ולא ראינו גרוש. רק לדבר. אבל אם זה יקרה, אז אנשים, תשמעו, אנשים יורידו את הכובע. זה יעשה את ההזזה בציבור. זה יעשה את שבירת הקרח. אנשים יהיו חייבים לקלוט פה את התמונה יותר לעומק.
ואז איך אנשים התייחסו לספר שלך ולאמירה שלך? כמובן שברגע שאנחנו מקבלים את ההסכמה מבן אדם רציני כמו הרב יצחק גינזבורג, אז ודאי שהתייחסו בזה ברצינות. כרגע בשלב זה אף אחד לא לוקח אותי ברצינות, זאת כל הבעיה. ברגע שזה יקרה, אנשים יתייחסו לזה ברצינות, ואם יתייחסו לזה ברצינות, אז גם יגלו מה שיש פה. שזה? עוד פעם, כרגע אף אחד לא התחיל לקרוא את זה. אף אחד לא בכלל לא התייחס לזה. למה? אף אחד לא לומד ממני תורה. מדוע? אף אחד לא שלל את התורה שלי, אף פעם. אף אחד אפילו לא התחיל לשמוע את התורה שלי, בגלל שהוא ממילא שלל אותי כבן אדם. אריאל, כאילו מי זה אריאל? אותי שללו מראש. אתה מבין? אז באמת זה לא משנה מה אני אגיד, אני יכול לדבר שעות עם אנשים, להסביר להם דברים מסובכים בקבלה וכו' וכו'. שום דבר. לא נכנס מפה ויוצא מפה. מדוע? כי אותי הם דחו. אתה מבין? אז במילא כל התורה לא רלוונטית, זה לא משנה מה אני אגיד. זויה חוכמת המסכן. ברגע שהצלחנו, עם משול זה באמת $1,000,000, תמשול בנו. רק עם משול מלשון תשלום, מלשון אותיות שלום, באמת $1,000,000, עם משול, אז תמשול בנו. אין דרך אחרת, אין פה קיצורי דרך.